בעל חנות אחת, שני הבנים שלו עבדו איתו, שני הבנים היו נאמנים, עובדים טובים. לימים בעל החנות נפטר. כמובן שהבנים נכנסו לתמונה וניהלו את החנות ביד רמה. שניהם שותפים, שניהם כתף אל כתף, שניהם עוזרים אחד לשני, הקשר ביניהם טוב. עברו שנים. יום אחד אחד האחים השאיר 20 דולר על הדלפק. הוא יצא החוצה עם לקוח, חזר, וה-20 דולר כבר לא יעוד על הדלפק. עכשיו, רק האח השני היה בחנות, ככה הוא חשב. אז הוא אומר לאח שלו, תגיד לי, איפה 20 דולר ששמתי פה? מה, לא יודע. מה, לא יודע, רק אתה היית פה. מה, תקשיב, לא יודע, מה, אני חושב, אני אגנוב לך 20 דולר? מה, אני ילד קטן, מה שנקרא? אמר לו, אבל תקשיב, רק אתה היית פה, מה, אתה משחק איתה בצורה לא יפה? לקחת 20 דולר, תודה, אני בא, לא יחס עליו, תודה. מה, אני לקחתי לך? התחילו לריב. לא, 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 לא. מאותו רגע, קצרים. הם כבר לא מדברים, ויאללה, יאללה, יאללה, כבר לא אומרים שלום אחד לשני, והסכסוכים התחילו להתפשט, והטבעה של מריבה זה כמו מדבק, זה כמו מחלה. הנשים התחילו קצת להיות מסוכסכות, והילדים כבר לא מדברים. עד שחילו, אי אפשר להמשיך ככה, הם פותחים שתי חנויות. שמו קיר באמצע, אחד פותח חנות מצד ימין, השני מחנות מצד שמאל, הם לא מדברים, סכסוך טוטלי. תבינו שלא מדברים, לא באים לשמחות משפחתיות. כל אחד לא יודע מה קורה, אם הוא פעל לשני שיצידו לו, אבל ככה זה נמשך שנים. עד שאחרי 15 שנה, הגיע אדם לחנות של אחד מהם. נכנס ואומר, תקשיב, אני רוצה להתוודות. לפני כ-15 שנה נכנסתי פה לחנות הזאת, וראיתי 20 דולר על הדלפק. ואני אומר לך את האמת, הייתי רעב ללחם אותו זמן. ביקשתי לבקש, באתי לבקש סליחה. ראיתי 20 דולר, לא אוכלתי לעמוד בפיתוי וגנבתי את ה-20 דולר. אז באתי עכשיו להחזיר ולבקש סליחה. אחד האחים שומע את זה והוא פשוט פורץ בבכי. עכשיו, הוא לא מבין מה אתה בוכה מ-20 דולר. הוא בוכה, אתה יכול לספר לי קצת את הסיפור הזה לחנות לידי? הוא הולך ומספר את אותו סיפור לאח השני, וגם הוא מתחיל לבכות. הם שניים יוצאים מהחנות, מתחבקים ובוכים. איזה טיפשים אנחנו. הכירה, אל תכעסו לי שאני אומר את זה, אבל כולנו כאלה טיפשים. הרבה אנחנו רבים על שטויות של 20 דולר. תהרגו אותם שהם קטנים, מה שנקרא. אל תחכו שמריבה תתפתח. תהיה אתה הראשון, תהיה את הראשונה. להגיד, אתה יודע מה, אני אשם. אל תצפה שהשני יודע, עזב אותך, קשה לו עודו, בסדר? תן לו להרגיש שהוא זכה. אתה תהיה המנצח האמיתי. יש כלל והולך ככה. והאלוקים יבקש את הנרדף. והאלוקים יבקש את הנרדף. אלוקים יהיה לצד מי שוויתר, מי שסלח, מי שמחל. אתה לא רוצה את אלוקים לידך? שווה בינינו. וגם תרוויח שלום בית כללי. שיהיה בהצלחה, לא לריב על 20 דולר.